יצחק ואשתו שהם נספו באושוויץ. זה אח יעקב ואשתו, מה שהם גם כן נספו באושוויץ. זה אח שלי הירש, מה שבקמנץ בדולסק ראיתי אותו בפעם האחרון, יותר לא ראיתי אותו. אחרי שהעבירו את השטח שלנו של הצ'כים להונגרים, גייסתי לצבא הונגרית. לקחו אותנו לעבוד עבודה תקפייה. היינו פלוגת 220 איש ביחד, זה רק יהודים. מתי שהתחיל המלחמה עם הרוסים, שלחו אותנו קדימה לפני הצבא ההונגרית וגרמנית, אם יש מוקשים שאנחנו נפצץ אותנו. בקמנץ בדולסק, שם היה 22 אלף יהודים בשדה, בלי שום דבר. שמרו עליהם גרמנים, אוקראינים והונגרים. אוכל לא קיבלו, רק בהם, הילדים הקטנים הבריחו להם אוכל. אז בבין אלה פגשתי את משפחה שלי, שבע אחים ואחיות, עם הילדים שם היו. וראיתי שהמבוגרים חפרו בורות. ואחרי זה ראיתי מתי שלוקחים יהודים, ומביא להם אותם לבורות האלה וירו בהם. רק משפחה שלי עוד לא הגיעה את התור, אבל ידעתי שזה הסוף שלהם. זה למשל בין 22, רצו לבחור בו ראש ישיבה בישיבה גדולה. אבל יכולתי להציל אותו, יכולתי להכניס אותו לפלוגה שלי, והוא לא רצה לעזוב את המשפחה. הוא אמר, מה שיהיה איתם, אז אני אהיה גם איתי. היינו 21 אחים וחיות, שלושה אחים נשארנו מסך הכל, מכל המשפחה. אני מזיק, זה זיכרון אחרי כל אחת אלה מה שהגענו באושוויץ, וזה בשביל אלה בכמה ספדורס, עד בפעמים בשנה. תעלה, המסוע. המשמר יעבור לדום. משמר, דום.